צהריים טובים. אחרי 5 שנים שאנחנו פה, בקניון הרים, עם מאות לקוחות שבאו והתלהבו, החלטנו שהמקום הזה קטן לנו. חיפשנו, ובסוף מצאנו. אנחנו עוזבים את המקום הזה. עוד שבועיים, יש לנו שבועיים להיות פה, לחסל את כל המלאי, לא להשאיר פה פירור אחד. יש לנו 50% הנחה על הכל. כמה? על התצוגה, על המלאי, כמה? על החדשים, 50%, אפילו 60%. אנחנו לא יכולים להשאיר פה פירור. כמה זמן יש לך? אנחנו מרוקנים פה את המקום הזה לאפס. וואי. ואז אנחנו עוברים למקום ענק של כמעט 800 מטר. זה תגלו בהמשך, אבל קודם כל נתחיל פה לחסל את כל המלאים, לא להשאיר אפילו פירור אחד קטן, 50-60%. דברים חדשים, דברים מתצוגה, כיסאות, שולחנות, פינות אוכל, מראות, הכל, לא משאירים פירור.